מה המצב חבר'ה? כן, אני חוגג שבוע שלוש שנים על הורמונים. אני אגיד לכם את האמת, אני קצת בשוק. אני לא מאמין שהזמן טס כל כך. מרגיש כאילו רק אתמול עשית הזריקה הראשונה, זה באמת ממש מוזר לי כל העסק הזה. אבל כן, עברו שלוש שנים, ומזל טוב לי. עברתי את זה בשלום. והייתי רוצה לעשות סרטון במקום סרטון השוואה, סרטון מוטיבציה. אני רואה דווקא שהרבה אנשים, לאו דווקא טרנסג'נדרים, גם אנשים אחרים, רואים בי כהשראה, כי אני מצליח להתעלם ממה שאנשים אחרים אומרים לי על הסטייל שלי, על כל הקטע של הגילים ודברים כאלה, על זה שירדתי במשקל, על זה שהתחלתי מן הסתם בתהליך, ועוד כל מיני דברים קטנים שכאילו כבר לא כל כך רלוונטיים. ובאמת, אני מרגיש שיש צורך לסרטון מוטיבציה, סרטון הסברה בנושא, כי אני אישית לוקח המון מסרטוני מוטיבציה. אז אני חושב שזה סרטון שיכול מאוד לעזור להרבה אנשים. ואני חושב שזה יותר מועיל מסרטון השוואה. כי אני פשוט תמיד יכול לשים בסוף הסרטון תמונה שלי לפני ותמונה שלי עכשיו. אז כאילו, זה לא באמת בעיה. אבל אני חושב שזה באמת יעשה את השינוי הגדול. אז מה קרה בשנה הזאת? איך הדברים השתנו כל כך? שירדתי במשקל והתחלתי יותר לאהוב את עצמי ולעשות יותר דברים שאני רוצה וכן הלאה וכן הלאה. בגדול, מה שקרה זה שפשוט החלטתי שאם אני רוצה משהו, אני קם ואני עושה. אני לא דוחה את זה למחר, ואני לא דוחה את זה לעוד 5 דקות, פשוט קם ועושה. ואני יכול להגיד לכם שאני, כל החיים שלי, תמיד הייתי אומר, כן, אני רוצה לרד במשקל, ואני מתאמץ, ואני עושה את זה, ואת זה, ואת זה, ואני לא מצליח לרד במשקל. כי לא באמת התאמצתי, לא באמת עשיתי משהו בשביל זה, רק דיברתי. וכשהתבגרתי, אני התחלתי להבין שוואלה, זה כל הדיבורים, כי כשרוצים משהו, עושים את זה. נקודה. לא מחפשים תירוצים, לא אומרים אבל אמא, אבל אבא, אבל אח, אבל חבר. לא אומרים דברים כאלה. זה רק לחפש אצבע מאשימה. אם אתה רוצה להשתנות, אם את רוצה להשתנות, פשוט תחליטו את זה. תיקחו מחברת, תרשמו לכם את היעדים שלכם, את המטרות שלכם. תציבו יעדים ריאליים. זאת אומרת, אם זה ירד במשקל, תציבו נגיד בחודש לרדת 3 קילו. אל תשמעו לרדת 7-10 קילו, זה לא יקרה. משהו שאתם יכולים להשיג, או להרוויח נגיד 5,000 שקל, לאו דווקא 20,000 שקל, אותו דבר, זה לא יקרה. דברים שאתם יכולים להשיג אותם. זה נכון שזה קל להגיד את זה מהצד כשאין תמיכה מאף אחד, לא מהחברים, לא מהורים, לא ממורים, לא אחים, לא משפחה רחוקה, לא משנה מה. זה מאוד קשה כשאין תמיכה, ואני מסכים איתכם, ואני לא יכול להגיד שום דבר על זה, כי אני למזלי קיבלתי תמיכה מלאה, גם מחברים, גם מעבודה, גם ממשפחה. אבל אני לא חושב שזה עדיין עוצר אתכם מלהגשים את החלומות שלכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לא להתייחס למה שאחרים אומרים. זה מה שאני עושה מאז שאני קטן. כל החיים שלי ירדו עליי, כל החיים שלי, ולדעתי גם אין אדם אחד שלא יורדים עליו או ירדו עליו. אין דבר כזה. כל אחד בשלב כלשהו בחיים שלו חווה איזושהי השפלה או הקנטה או משהו כזה. לא משנה מי ולא משנה מה. אז במקום לקחת את זה למקום כואב ולהיפגע ולהצטער והכל ולהגיד שאני כזה וכזה וכזה, כי כולם אחרים, כל אחרים אומרים, זה לא נכון. ההפך, קחו ותעצימו אתכם מהדברים שהם אומרים. אני, כל החיים שלי אמרו לי שאני שמן ושאני אבו גבר ודברים כאלה. אף פעם, לאף אחד לא, כאילו, לא, אף אחד לא באמת הבין מה אני רוצה להיות בעתיד. בגלל שאני ידעתי שאני רוצה להיות גבר, כשהם אומרים לי אבו גבר, הייתי לוקח את זה כמחמאה. וזה שקראו לי שמן, מעוצמה, אין אנשים שמנים בעולם, יש הרבה אנשים מפורסמים שמנים שמרוויחים מיליונים בחודש. מה רע בלהיות שמן? ושיש נשואים ויש להם ילדים, כאילו, אין באמת משהו רע בלהיות שמן. ולאט לאט התחלתי להבין את זה, שזה סתם דרך של אנשים פשוט לנסות לפגוע בך, כשהם מרגישים שאתה יותר טוב מהם. כשהם מרגישים שאתה מצליח יותר מהם, אז הם מחפשים דרך להוריד אותך. אומנם הם לא יכולים להוריד אותך באותו תחום שאתה עוסק, אבל הם יכולים להוריד אותך נפשי. זה מה שאנשים אחרים מנסים לעשות כשהם מקטינים אתכם וכשהם משפילים אתכם. מה שאתם צריכים לעשות, ברגע שאנשים אומרים לכם דבר כזה, זה להסתכל עליהם ולחייך אליהם. זה כל הסיפור. שתעשו את זה פעם ראשונה, תעשו את זה פעם שנייה, פעם שלישית, זה כבר עבר לכם בקלות, ואנשים לא הבינו למה אתם מחייכים. והם פשוט יפסיקו להקליט אתכם. הם הבינו שזה לא מילה שפוגעת בכם, זה לא משפיע עליכם. הם הבינו שאתם אנשים החזקים והרבה יותר ברמה מעליהם, ואתם יודעים לספוק את זה, הם במקום להקליט אתכם, ינסו להתחבר אליכם. כדי ללמוד איך עשיתם את זה. זה מה שבגדול קורה לי עם הרבה אנשים שירדו עליי בעבר, או אנשים שניסו ולא הצליחו, הם עכשיו מנסים להתחבר אליי, אבל אני לא רוצה אותם בחברתי, כי ראיתי למה הם מסוגלים. תלמדו
להעצים את עצמכם מהסביבה. במקום לקחת אנרגיה הרעה הזאת ולשמור אותה כאנרגיה רעה, תהפכו אותה לאנרגיה טובה. תחפשו סיבה למה לעלות למעלה, למה כן לעשות מה שאתם רוצים, למה להמשיך להיות מי שאתם רוצים, לעשות דברים שאתם אוהבים, לשאוף לאן שאתם שואפים. שום דבר ואף אחד לא שווה את ההקנטות שלכם. כאילו, באמת, זה נטו מקנאה ושנאה עצמית שלהם. כי הם יודעים שהם לא מסוגלים לזה, אז הם מחפשים איך לפגוע בכם. כדי לגרום לעצמם להרגיש יותר טוב. עוד פעם, בטח יבואו אנשים יגידו, זה קל להגיד לך, כל החיים שסבלתי הקנטות, אף אחד לא תומך בי וכל. בסדר כמו, זה מקובל. גם אצלי, לא 100% הייתה תמיכה בהתחלה עד שיצאתי מהארון. אף אחד לא יודע מה קורה איתי, אף אחד לא יודע למה אני סובל. אני 3 שנים נסגרתי בבית, לא הייתי יוצא החוצה, כן? זה משהו שאף אחד לא הרבה יודעים עליי. אבל 3 שנים נסעתי מהבית, הייתי סגור בחדר, לא רציתי קשר עם אף אחד. אף אחד לא ידע מה קרה איתי. ולא היה לי מי לדבר. לא הרגשתי שיש לי לאן לפנות. אז אני כן בא ממקום של הבנה, אני כן מבין מה אתם עוברים ומה אתם חווים. אבל פשוט תחפשו את הרגע שאתם אומרים לעצמכם, די, נמאס לי, אני רוצה לשפר את המצב, אני רוצה לעלות למעלה, אני רוצה להיות מי שאני, אני רוצה לעבור את השינוי, אני רוצה לעשות את כל הדברים האלה כדי להצליח. אני רוצה לחיות את החיים שלי, איך שאני רוצה להכתיב אותם, לא איך שאחרים מכתיבים אותם. ברגע שתגיעו להחלטה הזאת, תאמינו לי, החיים שלכם יהיו קלים, החיים שלכם יהיו דבש, כל דבר יהיה בר השגה. אתם לא תחשבו על דברים רעים, אתם לא תצליחו לחשוב בכלל על הדברים רעים. אתם כל הזמן תחשבו אופטימי ותחשבו על העתיד ותחשבו על הכל, כאילו מבחינת מה שקורה עכשיו הלאה. אתם תעזבו את העבר, אתם לא תתייחסו לעבר, כי מה שהיה היה, שוכחים, אין מה לעשות. וזה פשוט דברים שאני למדתי על הבשר שלי. אני חושב שמה שאנשים מגדירים כאומץ זה פשוט בשבילי כמשהו שהוא ביום יום. פשוט למדתי איך להתמודד עם הסביבה. זה הכל. אז אנשים אחרים רואים את זה כאומץ. אני רואה את זה כמשהו עם יום ימים. פשוט התמודדות עם המצב. כל אחד מכם יכול להיות אמיץ, מה שמקדים אותי. כל אחד יכול. אז פשוט לקחת את הרגע ולהחליט שהיום אני מתחיל את השינוי, עכשיו אני מתחיל את השינוי. אם זה ללכת להתחיל לעשות הליכות, קומו ולכו. ממש עכשיו. שימו נעליים, קחו בקבוק מים, אוזניות, וצאו החוצה. מה עוצר אתכם? המזג אוויר, אז תעשו את זה שעה יותר מאוחר, או בבוקר, לפנות בוקר. ההורים לא מסכימים, אין בעיה, תגיעו להסדר איתם. אפשר להגיע להסדרים, זה לא בעיה. אפשר תמיד להגיע לכל דבר. אם זה נובר על השינוי שלכם, פיזית, אם אתם טרנסג'נדרים, אתם יודעים איך להתחיל, תעזרו אומץ. למרות שאני חושב שההורים לא מקבלים אתכם, לפעמים ההורים יכולים להפתיע. אני הייתי בטוח שאמא שלי לא תקבל אותי. בגלל כל מיני אמירות פה ושם, כשהולכים שנים אחורה. אבל היא קיבלה אותי בהמון חום ואהבה. לפעמים הורים יכולים להפתיע. לא תמיד מה שהם רואים כלפי חוץ זה מה שהם חושבים באמת. כמו עם הרבה אנשים. תעזרו אומץ ותשבו ותדברו איתם. תגידו להם את האמת. תגידו להם אני ככה וככה. תסבירו להם מה זה, תסבירו איך הגעתם לזה. כשיוצאים מהארון כטרנסג'נדרים חייב להסביר למה אתם מרגישים ככה, מתי התחלתם להרגיש ככה. הורים לא יקבלו את זה סתם. ברגע שתתחילו לעשות כל זה, תבינו לי איך יש לכם הרבה יותר טוב. הכל משתפר בסופו של דבר. אל תשכחו את זה. ואם הסרטון הזה באמת הכניס בכם קצת מוטיבציה ואתם חושבים שיכול לתרום להרבה אנשים, אשמח אם תחיצו לייק, תשתפו את הסרטון, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, אז תרשמו גם לערוץ שלי. מזל טוב לי, ונתראה לו את סרטון כזה מדהים בעוד שנה, אבל לפני זה יהיו עוד הרבה סרטונים אחרים שהתעדכנו, יש לי תאמת הרבה מתוכנן, קצת בעיות עם הזמן אבל ידאגו, יהיו הרבה סרטונים. ביי. אם חשבתם שאני אשאיר אתכם באמת בלי תמונות ההשוואה, אז אי אפשר. קחו קמצוץ קטן של תמונות להשוואה מלפני הורמונים, על הורמונים, ועכשיו. תהנו.